נצליח, השם עלינו ברחמיו ירוויח. הדברים שנאמר יהיו לעילוי נשמת המנוח חברנו חיים נגר בן ברכה, השם יניחנו בגן עדן כלל בית ישראל. ותמות שרה בקריית ארבע היא חברון, ויקום אברהם מעל פני מתו וידבר בני חטא לאמור. מה זה שאומר הכתוב ויקום אברהם מעל פני מתו? פשוט שאברהם לא דיבר עם חטא שהוא רחון על פני שרה. למה הכתוב משמיענו שהוא קם מעל פני מתו ודיבר על בני חטא? המשגיח רבי ירוחם ממיר בספר דעת תורה מבהיר את המאמר על פי מה שאמרו ריבותינו באבות, והביא מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. מכיוון שביקש אברהם אבינו לדבר עם בני חטא על הקבורה של שרה, קם מעל פני מתו, רחץ את פניו מן הדמעות, עדל מלבכות, התמין את תהומות יגונו בעמקי הלב, ומאומה לא ניכר על פניו. לא נראה היה עליו שרעייתו נפטרה עליו זמן מעט קודם לכן. הוא קם מעל פני מתו. שואל רבנו ירוחם ממיר, מדוע? הוא השיב, משום הרגישות של אברהם לתחושות של הבריות. אברהם אבינו סבור היה שבני חטא אינם אמורים לסבול משום צערו שלו, ומשום כך לא הראה בפניהם את אבלו ויגונו, וקיים את מאמר ריבותינו והביא מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. זאת אומרת, אברהם אבינו אומר, זה שהוא בצער על פטירתה של אשתו, זה לא אומר שאחרים צריכים לסבול את הצער שלו על פניו. ואנחנו רואים שריבותינו מחשיבים את הארת הפנים כלפי הסובבים אותנו מאוד מאוד. בברכת יעקב ליהודה בנו, הוא מברך אותו, יהודה, אתה יודוך אחיך, ידך בעורף אויביך. בסוף אומר לו, חכלילי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב. מה זה ולבן שיניים מחלב? הגמרא בכתובות קוף יוד א' מביאה דברי רבי יוחנן, גדול המלבין שיניים לחברו יותר ממשקה וחלב. אז לבן שיניים זה ליבון שיניים, שיראו את הלובן שבשיניים, תחייך. הגאון רבי נתן צבי פינקל, זכר צדיק לברכה, הסבא מסלובודקה בספר אור הצפון, מתים לתאר את דברי הגמרא בציור. נדמיין שאדם מגיע מדרך ארוכה, עייף ויגע, רעב וצמא, איברים מותשים, גופו ונפשו משוועים למעט מנוחה. קור מקפיא שורר בחוץ. הוא מגיע שכל איבריו דל לדן נקשן, כמעט שפרחה נשמתו ושבה אל מקורה. והנה, בפתח העיר, ממתין לו אחד מן התושבים, בידו קנקן מהביל, מכיל חלב חם ומסביע מתוק ובריא, ומקבל את ההלך בשמחה, שולף כוס ויוצק לתוכה את החלב הרתוח, ומבקש ממנו לגמוע את חולתה. כמה כבוד היינו רוחשים לבעל חסד מופלא זה, עד בלי די. וחכמים מגלים לנו שאדם שילבין את השיניים לחברו ויסביר פנים לו, ויחייך ברוחב לב לקראת הזולת,
עד ששיניו נחשפות, הוא גדול יותר מזה שהמתין בפתח העיר להשקות את חברו חלב. למה? תשמעו, אם בחוץ ברחוב העיר חובה עלינו להאיר פנים בחביבות ובלבביות לעוברים משווים, כל שכן בבית פנימה כלפי בני הבית. פעם התלווה הגאון הצדיק רבי משה אהרון שטרן, זכר צדיק לברכה, לפוסק הדור, רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק קדוש לברכה, כשהוא הולך לביתו. מזג האוויר היה סוער, הזקן והפאות שרבי שלמה זלמן התבדרו ברוח העזה לכל עבר. הרי שהגיעו במדרגות מול הדלת, נעצר רבי שלמה זלמן והחל לסלסל את הפאות ולסדר את הזקן, כדי שאותות מזג האוויר לא יהיו ניכרים על פניו. ואחר כך הוא נקש בדלת. תוך כדי כך הוא לימד את רבי משה אהרון פרק בהלכות הארת פנים. האישה לא צריכה לראות את מזג האוויר הסורר בחוץ על הפנים והבגדים של הבעל. הבעל צריך להיכנס לבית נאה ומסודר בהארת פנים ובחביבות הניכרת גם בסדר וניקיון. הגאון רבי משה אהרון התפעל מהליכותיו המופלאות של הגאון הקשיש, שגם אחרי 50 שנות נישואין השקיע זמן ומחשבה להסביר פנים ומראה לרעייתו הרבנית. במקרים אחרים הוא הסביר שהוא הולך לקבל פני שכינה, אז לכן הוא מסתדר. הוא גם לא ביקש ממנה מחילה כשהיא נפטרה, כי הוא אמר מעולם הוא לא ציער אותה. אחד מגדולי הדור האחרון, הגאון הקדוש רבי אברהם גרוז'ינסקי, זכר צדיק לברכה, השם ינקום דמו, היה תלמיד מובהק של הסבא מסלובודקה ומשגיח בישיבה, והיה מיוחד במידת הארת פנים. גם כאשר השחירו מוראות השואה נוראה את שמיה של יהדות אירופה, גם כאשר מיליוני יהודים נטבחו ונעקדו על קידוש השם, במיטות משונות ואכזריות, לא הבחין איש בתהומות היגון שכננו בליבו של רבי אברהם. הפנים היו מאירות באור יקרות, ואת הצער והאבל הסתיר עמוק בתוך תוכו. הלב בכה מרה על צער השכינה, על חילול השם בגויים, על השמדת עם הבחירה, אבל על פניו לא ניכר מאומה. כמו שאמר בעל חובת הלבבות, הפרוש צהלתו בפניו ואבלו בליבו. לא בנקל עלה בידו הדבר, נתיים תמימות הוא עמל ותיגיע על מידה זו, עד שהפכה קניין בנפשו, עצם מעצמיו ובשר מבשרו. לכן, לא היה מסוגל שלא להאיר פנים לכל אחד. מי לנו יותר גדול מרבי יוחנן, שאמר שמעולם לא הקדים אותו האדם בשוק לומר לו שלום. אפילו גוי היה מקדים בהארת פנים. למה מי שמלבין שיניו יותר ממשקה וחלב? כי כשאדם מלבין שיניים הוא נותן את הלב ממש. הוא מגלה לחברו שהוא חביב עליו ביותר, עד שהמראה שלו מעורר שמחה וססון, ואין לך חסד גדול מזה. ואין הדברים אמורים רק במשנת חכמים, זיכרונם לברכה. אם נחקור מעט את העניים שמחזרים על הפתחים, ונשאל מה החסד החביב עליהם ביותר, יהיה תשובתם מי שמאיר לנו פנים ומחייך לקראתנו, הוא גורם לנו תחושה נעלה ביותר. זה לא לזרוק לו כמה שקלים ולהתפטר ממנו ולתרוק את הדלת. להאיר פנים, ולא רק זה עוד, להסביר פנים ולעודד. הרי הגמרא במסכת בבא בתרא ט' אומרת, אמר רב יצחק, כל הנותן פרוטה לעני מתברך בשש ברכות.
והמפייסו בדברים, מתברך באחת עשרה ברכות. אז מי שמפייס עני, משוחח עמו ומעודד, זוכה לשכר כמעט כפול, לעומד מי שעניק לו צדקה. אפילו אם נתן לו 1,000 שקל. זה שעיר פנים מתברך באחת עשרה ברכות, זה שנתן את 1,000 שקל, 6 ברכות. ביאור נפלא, אדם הנותן צדקה לעני הוא מסייע בידו, אבל העני נשאר עני. הרי שהוא קנה צורכי שבת, הוא נשאר ביום ראשון עוד פעם עני. מלא וגדוש בצער ועוגמת נפש, וצריך להמשיך לחטט את רגליו בכל מקום. הצדקה לא העלתה אותו מהמצב הנחות. היא רק סייעה לו לשרוד עוד כמה ימים. זה אם קיבל 1,000. אם קיבל שקל, 5 שקלים. צריך עוד לאסוף הרבה בשביל שהוא יוכל להשיג את צרכיו. אבל אדם שמפייס עני בדברים, ומעניק לו תשומת לב חיובית, מאיר לו פנים ומעודד אותו בנועם, באותה שעה עני שוכח ממצוקותיו ומדאגותיו. הוא חש לפתע כאדם רגיל, כאחד האדם, משכיח ממנו את העניות, מפייס אותו, נכון הוא לך, עוד ימים טובים, עוד תרום במעלות וכו'. גם אם יש לו קשיים ומצוקות, השם יעזור, זה רק ניסיון, אתה תעבור אותו. ובכלל, הרי אין מי שזוכה לחיים מאושרים גם אם יש לו כסף. ויסורים מחפרים עוונות. אז ממילא, אם אתה כבר עני, אין מקום עוד לרדת. יש רק מקום לעלות. הפוך, העשיר יכול עוד לרדת. אתה לא. אתה מכאן ולהבא יכול לעלות. העני כבר לא עני. עם תקווה כזאת והסברים כאלה. לכן המפייס זוכה לאחת עשרה ברכות. כי הוא העלה את העני ממצב עוני ומחסור למצב טוב ומשופר יותר. וזה ילווה אותו ימים רבים. תארו לכם שהוא מקבל בכל מקום סבר פנים יפות, הוא לא מרגיש שום נחיתות. אבל אם כל אחד ככה בחצי נותן לו את המטבע, העיקר שילך, אז הוא מרגיש עוד יותר שהוא נחות. ואם נתנו לו מעט, אז בכלל לא מבין שזלזלו בו, העיקר להתפטר. אז כמה מעלת המסביר פנים. הנתינה של כסף מסייעת לפרק זמן קצר, אבל סבר פנים יפות מלווה את המקבל לאורך זמן ולתקופה ארוכה. ואני רוצה לספר לכם סיפור שיסביר לנו עד כמה המעלה הזאת גדולה מאוד מאוד מאוד. הגאון רבי משה רוזנשטיין, זכר צדיק קדוש לברכה, סיפר מה הניע אותו לעזוב את ישיבת טלז ולעבור ללמוד בבית התלמוד בכלב. כל זה היה כרוך בהנהגה מופלאה של המשגיח רבי ירוחם ממיר בעניין הארת פנים לזולת. זה היה בבין הזמנים. רבי משה רוזנשטיין באותם ימים היה בחור ישיבת צעיר בן 19, והוא שם מישיבת טלז לעיר מגוריו, ופגש אברך צעיר שהתחתן לפני שנה, והתגורר בבית חמיב. שיחה תורנית שנקשרה ביניהם, הובילה לקשר פורה ומבורך, ובכל עת היה רבי משה רוזנשטיין שר למעונו של האברך, לפלפל עמו בדברי תורה, לנטע יחדיו סוגיות של מחשבה עמוקות. ערב אחד עלה רבי משה לביתו של האברך ושוחח איתו, ופתאום הראה דבר מוזר. תוך כדי הלימוד הופיעה בפתח של החדר חמותו של האברך, ועל פניה הרשת רבת משמעות. התבונן רבי משה בפני האברך, שהיה מתבונן בפניה של חמותו, והאברך הנהן לעומתה בראשו,
כאילו הכל בסדר, הכל קשורה. והם המשיכו ללמוד. חלפה מחצית שעה, עוד פעם הופיעה חמותו בפתח. הפעם הפנים שלה היו מתוחות. רבי משה לא מבין מדוע חמותו של האברך נראית כך. מכל מקום האברך קם לעבר הפתח, לחש לה מילים ספורות, והפנים שלו נותרו שלבות, כמו בהתחלה. ואחרי זמן שוב נראתה על סף הדלת, והפעם ראו שיש לה מתח רב. באברך התבונן בשלווה בפניה, ורמז לה לאות הרגעה, והמשיך לפלפל בסוגיה עם בן שיחו. בשעת לילה מאוחרת סיימו השניים לדון במה שלמדו, ורבי משה חש כי השבילים נהירים לו כשבילי דמטה, כמו שבילי העיר. נפרד לשלום מהמערך, והאברך ליווה אותו על הדלת בחביבות יתרה. למחרת, בבית הכנסת, נודעה בשורה מרנינה, האברך החשוב שהוא למד איתו בלילה, נולדה לו הלילה בת בכורה. רבי משה אחז את ראשו בין ידיו, לא ידע עד נפשו. עכשיו התחבר לו הכל. אתמול בערב, כל אותה עת שלמדנו, ישבה רעייתו על המשבר בחדר הפנימי, וזו הייתה הסיבה למבטים המתוחים של אמא שלה. היא ידעה שהחתן לא יכול לסייע לאשתו במאומה, אבל לא האמינה איך הוא מסוגל ללמוד בשעה זו עם חברותה בעמקות. ואיך בלם האברך את תחושותיו בצורה כה מפלאה, השתומם רבי משה לעצמו, איך ייתכן הדבר? איך מסוגל בעל צעיר שנתון בסערת רוח, שזו הלידה של הילד הראשון, לשבת לשוחח בעת הלידה שעות רבות בדברי תורה, במאור פנים ובשלווה כה מרובה? אין זאת, אלא שהוא בכל מאודו נאמן למאמר ריבותינו, המלכת את חברך עליך. רבי משה אמר, מרגיש אני ממש כי האברך הזה נהג בי אתמול כמנהג נתין במלכו, ולא ההין לשלוח אותי מעל פניו, עד שקמתי ועזבתי את ביתו מרצוני. ואני מוכרח להבין, איך קנה אברך כלים כאלה להתמודד עם מאורעות החיים? אחרי מחשבה מעמיקה הבין רבי משה רוזנשטיין, כי אברך רכש את מידותיו במקום הלימוד שלו בבית התלמוד בכלב, אצל הסבא מכלב, מקום שהיו מקפידים על עיצוב מידות הנפש, בשליטה מלאה של האדם על עצמו, על המידות והרגשות בכל מצב וזמן. מהרהורים הגיע למעשים. רבי משה רוזנשטיין נטש את ישיבת טלז, ארז את המטלטלים ועקר לישיבת בית התלמוד בכלם, ששם למד אותו אברך הצעיר, בן 19, רבי משה עליו התגדל בין כותלי ישיבת בית התלמוד, ולימים הפך למשגיח הנערץ של ישיבת לומז'ה. כשהוציא רבי משה רוזנשטיין לאור את הספר יסוד הדעת, פרסם בהקדמה את סיפור המעשה הזה, מה גרם להביא אותו לבית התלמוד. מתוך הכרת הטוב לאותו אברך מופלא, הוא כתב את הדברים בספר, שבהנהגתו הנדירה, באותו לילה שאשתו קורעת ללדת, הוא גילם את תנועת המוסר על כל ערכיה. מי היה אותו אברך? רבי ירוחם לייבוביץ', זכר צדיק וקדוש לברכה,
המשגיח בישיבת קר. ולימים הוא הפך להיות המשגיח. רואים שאם מתחנכים נכון ומתקנים את המידות, מגיעים למעלות ושליטה ברגשות ובכל. כך היה אברהם שפתחנו. הוא הספיד את שרה, אבל מעט, לא הרבה. למה? לא להתפאר, אני היה לי אישה כזאת והייתה צדקת ויותר מדי, בלה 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 בלה. הספד קצר, בשמיים יודעים בדיוק מה כל אחד עשה וכו'. רבי חיים נגר בן ברכה, היה יהודי שלכאורה פשוט, אבל לא כל כך פשוט. המעשים שלו היו חשובים מאוד, והראיה שבמשך השנה הזאת, כל ערב שנתתי הרצאה, אמרתי לעילוי נשמתו. זה זכויות גדולות מאוד מאוד מאוד, לאין סוף, זה לא נגמר, זכויות האלו. ובני אליהו, שיאריך ימים, טרח כל השנה הזאת להתרים את הספר תורה, להכין את הכל בשביל שיהיה, ודאג גם לסידורים, לשירונים שהיה רגיל ואוהב, רבי חיים לשורר, וגם עוד כמה דברים, וזה רק מעט מן המעט שאפשר להזיר למי שהיה תורם בכל מה שאנחנו עשינו בשופר. כל דבר היה מן הראשונים לתרום בשקט, בלי רעש. וברוך השם מן השמיים מחזירים תמיד. וההחזר הוא גדול יותר ממה שהוא פעל. והרבה יותר. כי הרצאה אחת זה כבר בין העולם הבא. עשרות הרצאות, זה לאין שעות. וספר תורה, כשר, וכל מה שאנשים פה זוכים. דבר גדול. ויש ללמוד מאוד מאותיו. יש הרבה מה ללמוד. אני מקווה שיוציאו גם ספר על הנהגותיו ומעשיו. יש ללמוד. יש מה ללמוד. אני רוצה גם להודות למי שתרם את כל הסעודה, יהודי שלא היה קשור אליו בכלל. קוראים לו מולוקון, באשה. ביקשתי לדעת מה שם האמא, ולא קיבלתי את השם. אם מישהו יודע את השם של האמא, מרים. מולוקון באשה בן מרים, יזכה לעשירות מופלגת, לבריאות איתנה, לעלייה ברוחניות. זה היהודי שלוקח את צוות שופר להרצאות בחינם, תמיד, כל ערב, ועומד בפתח לעורר אנשים לקחת דיסקים וכו'. לא יאומן כפלא. השם ישלם גמולו בכפלי כפליים תמיד. ודניאל, בני, תרם, חום גדול, אני לא אגיד כמה, השם יזכה אותו לעשירות, ויזכה לבריאות ועלייה רוחנית תמיד. ואני מודה לכל התורמים שתרמו לספר תורה, וכל אלה שהשתתפו והעריכו, ולמנחה, שהוא גם זמר, אנחנו מודים לה מאוד, ולכל הצוות, אני לא רואה שהם מוכנים, ליהודה, לישי, אורן ברמי, תצליחו בכל מעשה ידיכם, תשמחו את עם ישראל, השם מלא משאלות לבכם לטובה, כל הציבור, יזכה לטובות, ברכות, ישועות, במילוי משאלות. שרה, בת אילנה תזכה לעושר ועושר וכל טוב, אמן. ברוכים תהיו. קדיש מי רוצה לומר, רבי חנניה בן הגשי אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ביקוש רבו להם תורו ומסוות, שנאמור אדונו בסלמן, סבגו יחדיל תורו ידיו.